מה יותר מניע אנשים? להימנע מכאב או לעונג? מניעת כאב. מניעת כאב, נכון? מסכימים? אני מחזיר אתכם למחקר של שירלי קוגן, כן, שדיברה על זה שאחד ל-21, כולם חוקרים מה לא עובד, כולם, אם אתה מאיים עליהם, מפחיד אותם, עושה להם כל מיני כאלה אבולולו, כן, הם מניעים, עושים פעולה. אם אתה אומר להם, שמע, זה יכול להיות מגניב, תצא, תעשה, תשיג עוד משהו לחיים שלך, אני לעזור אותך באמא שלך. רוצים דוגמה? בבקשה. בואו ניקח דוגמה של שטר 200 שקלים, בסדר? שטר 200 שקלים. אני אומר לכם עכשיו, תשמעו, בואו נעשה משחק קטן. החבאתי בבריכה איפשהו 200 שקלים. המוצא, איך אומרים בילדות? המוצא לוקח, נכון? איך זה היה הולך? והמוצא שלו, לא זוכר איך זה היה עובד, זה כבר הרבה זמן. מה? הוא מוצא יבוא השכרו. אני אומר לכם, טוב, יש שם 200 שקלים. יאללה, אני אצא לכם משימה. אתם הולכים לחפש את ה-200 שקלים? מה אתם אומרים? כן? לא, ככה עושה לי ככה שושי, נכון? זה שושי שם? עושה לי ככה, לא בטוח. אני אגיד לכם מניסיון, רוב האנשים לא יקומו מהכיסא ללכת לחפש 200 שקלים. אבל... שאלה למה? שאלה למה? תכף נראה. ילדים, כן, יש להם ארץ, נכון, הם הולכים לחפשים, הוא הופך את כל הבריכה, הוא שואל, הוא מחפש, הוא מגלה מתחות, מגלה שטר. יש סיבות שונות למה אנשים. נכון? למה אחת מהם תראי? יש אחד שיגיד, אני לא מתאמץ בשביל 200 שקלים. נכון, כי... ויש שים מספר של אלף. אני ממילא לא אמצא, מישהו אחר ימצא. אוקיי, מעולה, זה חשיבה שלילית, נכון? הוא אומר, מה, אני לא אמצא, מישהו אחר ימצא. מעולה, אנחנו מכירים את זה כבר. עכשיו בוא נשאל שאלה. ואם ירדתם מהחדר, עברתם רגע לבריכה לקחת איזשהו משקה, חזרתם לחדר, פשפשים בכיס, אם זה שלכם, זה אחר. אין 200 שקלים. מה אתה עושה? חוזר או לא? חוזר, מחפש, ההוא שלקח לך, אתה מתחיל לריב איתו, נכון, תחזיר, תביא, איפה, הוא שואל את הקב"ט, מביא את כל המשטרה, מה קורה, מה זה? 200 שקלים. דרך אגב, זה שלך על הכיפק, אבל גם הוא יכול להיות שלך. לא היה לך אותו, אני נותן לך 200 שקלים, יש לך עוד 200 שקלים בכיס. כן, אתה יכול לקנות עכשיו ב-200 שקלים איקס. אותו דבר, אם איבדת וחזר לך, אתה יכול ללכת ולקנות עכשיו ב-200 שקלים, נכון? לשלם את האקסטרות במלון. מתי אנשים באמת מעזים ועושים שינוי? כשכבר מצא בלתי נסבל, פלוס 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 פלוס. זה לא טעות בקליפ, בהקלדה, זה פלוס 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 פלוס. כשהוא כבר בא עם הגב ככה, נכון? הוא בא לטפל, דרך אגב זה מדהים, הוא מגיע לטפל, הרופא מטפל בו, הוא חוזר להיות ככה, ואז האם הוא משנה את ההרגל שלו ומתחיל לעשות מניעה? ממש לא.